הוא חי, לא יודע למה הוא חי. אז הוא לא יודע למה הוא חי, זה לא שהוא לא מבדיל, הוא פשוט לא יודע למה הוא חי. הוא חי בתודעה שהכל אחד. הוא יודע שהכל אחד, והוא חי לפי זה והכל. הוא יודע עד כמה שהוא יודע. הוא יודע את זה עד הסוף או לא? כמו האדם הראשון בגן עדן. בכל זאת, הוא צריך לבחור מעצם הקיום שלו. עכשיו, לא רק שהוא צריך לבחור, רוב האנשים, אולי אני טועה בהנחה, אבל רוב האנשים שחיים בתודעה כזו, תמיד יבחרו כיוון אחד שהוא, שבעיניים שלנו ייראה כטוב, אבל הוא יהיה פחות או יותר באותו כיוון. מה השאלה שלך? מה השאלה? אז קודם כל, למה זה אולי... מה השאלה? מה השאלה? איך, אם אין הבדל, איך אתה בוחר בעצם? או שאין הבדל בין מה שאתה בוחר, אבל בכל זאת אתה בוחר. התשובה היא פשוטה, התשובה היא פשוטה. אם רק אין הבדל, אתה לא בוחר. אם גם יש הבדל וגם אין הבדל, אז אתה בוחר מהצד של ההבדל, אתה לא בוחר מהצד של אין הבדל. הבנתי שבעצם אם אתה חי בתודעה שהיא בו זמנית, גם אתה חי בתודעה שהכל אחד, אז באמת בפינה הזו אין הבדל, אין עניין לבחור כאילו בין זה לזה, כי אין הבדל בין דבר לדבר. אבל מצד זה שאתה בעצם נפרד, אז כן יש הבדל, ויחד עם זאת אין הבדל. יש הבדל ואין הבדל, זה לא משנה, אבל אתה בוחר מצד התודעה שכן יש הבדל. למרות שבמוחלט אין הבדל. היא, עכשיו השאלה היא, האם התשובה הזאת באמת סיפקה אותך? כן. בוא נבדוק, אני אומר שלא. למה לוגית לא יכול להיות שזה סיפק אותו? זה לא יכול להיות. למה לא יכול להיות שהתשובה שלי סיפקה אותו? למה לא משנה מה להגיד, התשובה שלי לא סיפקה אותו? למה לא יכול להיות התשובה שלי תספק אותך? ברמה הלוגית, למה לא יכול להיות? התשובה תספק אותך? פחות או יותר, התשובה סיפקה. פחות או יותר, אבל למה לא יכול להיות שהיא סיפקה? קודם כל, אם מישהו אומר, סיפק אותי 100%, למה זה לא יכול? למה לא יכול להיות שתשובה תספק מישהו 100%? נו, ברמת העיקרון, למה לא יכול להיות שתשובה תספק מישהו 100%? כי הכל, תמיד יש את ההפך. תמיד יש ההפך, תמיד יש את... אבל אין, אתה תכה תשובה וזה מספק אותך 100%. מה זה תשובה? תשובה זה משהו, האם משהו יכול לספק אותך ב-100%? לא. ומאחר שמשהו לא יכול לספק אותך ב-100%, לכן גם תשובה לא יכולה לספק אותך ב-100%. יש חוקים שהם נכונים, שלא משנה מה תעשה, נשארו אותו דבר. שום דבר לא יכול לספק אותך ב-100%. לכן לא יכול להיות שתשובה, לכן לא יכול להיות שמשהו סיפק אותך ב-100%, לכן לא יכול להיות שתשובה שלי סיפקה אותך ב-100%. לא יכול להיות, אין אפשרות, כי לא יכול להיות, משהו לא יכול לספק ב-100%, אין אפשרות כזאת. איפה זה כתוב? לא. כתוב. למה? תוכיח. כל דבר, שום דבר, הוא לא מושלם. אתה מכיר משהו מושלם? אני אסביר לך מה ההוכחה ששום דבר לא יכול לספק תוכך ב-100%. מאחר ש-100% ומשהו זה שני הפכים. משהו זה לא 100%. 100% זה לא משהו. ולכן משהו לא יכול להיות 100%. 100% זה לא יכול להיות משהו. ולכן משהו לא יכול לספק אותך ב-100% כי הוא לא 100%. האם אתה יכול לקבל 100% ממשהו? לא, כי משהו הוא לא 100%. ולכן לוגית, שום דבר לא יכול לספק אותך 100%. לכן לא משנה מה להגיד, אני יודע שזה לא סיפק אותו ב-100%. קודם כל, עקרוני, אומרים לך, מי שאומר לך, אני אוהבת אותך ב-100%. אתה יודע שזה לא ב-100%. אין 100%. לא משנה מה היא תגיד, לא יכול להיות, אין אפשרות. גם מה שתגיד, אין אפשרות. אם מישהו אומר לך, הוא שונא אותך ב-100%, בא, הורג אותך, וזה דבר שהוא לא באמת, הוא לא יכול לשנוא אותך ב-100%. אין אפשרות שרק ישנא אותך, כי אין 100%. יש בך גם איזה יתרון כלשהו, הוא לא יכול רק לשנוא אותך. במסגרת המגבלות, נתת לי תשובה. יפה, עכשיו בוא נבדוק ברמה יותר פרקטית למה זה לא סיפק אותך ב-100%, ואני אגיד לך גם איך נבדוק את זה. בוא נבדוק למה שאלת את השאלה, וכשנראה למה שאלת את השאלה, נראה אם זה סיפק אותך, התשובה. אפשר לענות כאילו, לחלק הזה? מה? לחלק הזה אפשר? כן. אבל נגיד אם עונים לו תשובה של הפכים, לא משנה, אם הוא מודע, אם הוא מבין את מה שאני אומר, הוא בשכל. אם הוא בשכל, הוא לא יכול לחוות סיפוק ב-100%. אתה אומר, מה הוא אומר? הוא אומר, כן, ואם תיתן לו את התשובה והיפוך, אולי תספק אותו ב-100%. לא. אם הוא מבין את מה שאמרתי, הוא לא יכול להיות בחוויה שזה סיפק אותו ב-100%. אין אפשרות. אין אפשרות. הלאה, עכשיו, אוקיי, שימו לב. הוא שאל שאלה, נתתי לו תשובה. טכנית, יכול להיות שהשאלה...
שהתשובה הייתה לשאלה, דוגמה, הוא שאל אותי כמה זה אחד ועוד אחד, אמרתי לו שתיים, סיפק אותך במאה אחוז? לא. למה לא? אחד ועוד אחד או שתיים, הנה, נתת לי את התשובה. אלא מה? שהשאלה היא, זה למה הוא שאל את השאלה. כי אם אנחנו נבדוק למה הוא שאל את השאלה, אנחנו נראה שהוא לא קיבל תשובה לסיבה שבגללה הוא שאל את השאלה. הוא קיבל תשובה לשאלה, אבל לא קיבל תשובה לסיבה שבגללה הוא שאל את השאלה. אז מה, שנייה, אז בוא נבדוק, מה הסיבה ששאלת את השאלה? מה שאלת בהתחלה? שאלת בן אדם שככה וככה לא מבדיל, אז איך הוא חי, נכון? כן, אבל בכלל הוא כן חייב להבדיל בין... אבל למה שאלת את השאלה? כדי לדעת איך אני ארגיש בשלב מסוים שבו אני... למה אתה רוצה לדעת איך תרגיש בשלב מסוים? מעניין אותי לדעת. מעניין אותי לדעת. למה זה מעניין אותך לדעת? מעניין אותי בצד הלוגי לדעת שאם באמת בן אדם חי בלי הבדל ומצד שיש משמעות ואין משמעות, למה אתה מדבר על עצמך ואז אתה מתחיל לדבר על בן אדם? אתה מדבר עליך או על בן אדם אחר? עליי. יפה, אז מה אתה רוצה לדעת לגביך? אני רוצה לדעת שאם אני מגיע לתודעה שבה אין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות, לפי מה אני אבחר? יפה, ואתה יודע עכשיו את התשובה הזאת? ולא שזה משנה לפי מה נבחר. למה, ולמה אתה רוצה לדעת את התשובה לשאלה הזאת? שתגיע, תדע. מעניין אותי על... שתגיע, תדע, מה אכפת לך? ולמה אתה שואל עכשיו? מסקרנות, אין איזה... סתם סקרנות, אתה יודע כמה שאלות אתה יכול לשאול מסקרנות? למה דווקא את זה? למה דווקא את זה? כי זה משהו מתנגש. אז זה מסקרן אותך יותר. כי זה שני... אבל יש הרבה דברים שאתה יכול לשאול מסקרנות, למה דווקא את זה ועכשיו? זה ממש דרך חיים, אני אומר אוקיי. אבל זו שאלה לעתיד, מה אכפת לך בעתיד? אתה יכול לשאול אותי, בשנת 2050, יהיה מכונות מרחפות באוויר, איך אני אסע? כמה זמן ייקח לי להגיע? זה גם שאלה מסקרנת. יש הרבה שאלות מסקרנות. אז למה דווקא שאלת את זה? זה נראה לי איזה קונפליקט באיזשהו מקום, לא קונפליקט, איזה... יש אבל הרבה קונפליקטים בחיים, למה שאלת את זה? איך זה קשור אליך הקונפליקט הזה? זה קונפליקט על העתיד. איך הוא קשור אליי? איך הוא קשור אליך לעכשיו? זה לא משנה לי באמת ברמה הפרקטית מה יקרה, כלומר אין עניין של תועלת. אז למה שאלת? אז זו השאלה שלי, אז למה שאלת? כי זה מאוד מעניין שאני... יותר קל לי להסתכל מבחוץ לסיטואציה שאני רואה בן אדם, אוקיי? יותר, פשוט יותר נוח לי. ואני רואה בן אדם שמצד אחד אומר לי שאין הבדל בין זה לזה. אבל מה אכפת לך לגביו? מה זה? אז כנראה שהוא משקר אותך. לפי מה אתה בוחר? לא, זה... אז הוא משקר אותך כנראה, אז מה אתה חושב? שהוא יכול לבחור בלי הבדל? מה אתה חושב? שאפשר לבחור בלי הבדל? לא. יפה, אז אם מישהו אומר לך... חייב להיות משהו שואלי. אז אם מישהו אומר לך אין לי הבדל ואני בוחר, כנראה שהוא משקר, נכון? זה הכל, אז מה מסקרן פה כל כך? מה, הוא משקר, אין פה, זה לא מסקרן, הוא פשוט משקר. אז מה הוא ההבדל? שנייה, אם מישהו אומר, אם אתה בטוח, או אתה חושב שאם אין הבדל, אין אפשרות לבחור. ומישהו אומר לך, אתה יודע, אין הבדל ואני בוחר. מה הוא בעצם אומר לך? שקר, דבר שקר. או... אם מישהו אומר לך, אתה יודע, אני מגדל בבית פילים. זה מסקרן אותך? לא, אתה אומר, הוא לא מגדל בבית פילים, הוא כנראה, הוא רזוי, הוא לא באמת, לא יכול להיות שהוא מגדל פילים, אבל הוא מגדל... הוא אומר לך, אני ישן לי עם אריות בחדר שינה. אתה אומר, אין, אני חייב להבין, אני חייב להבין. רגע, תגיד לי, אם הוא ישן עם אריות, איך הם לא טורפים אותו בלילה? למה אתה לא שואל את זה? כי אתה אומר, עזב, אני יודע, הוא משקר. נכון? אז גם פה, אם מישהו אומר לך, אתה יודע, אני לא מבדיל, אבל אני בוחר. אז אתה יודע שהוא משקר, מה יש פה, מה יש פה מסקרן בזה? לא, מעניין אותי בכל זאת איפה נמצא ההבדל. יותר הגיוני שמישהו ישן עם פילים בחדר, מאשר שהוא לא יבדיל והוא יבדיל. זה דבר ביפוחו, זה אין אפשרות. גם אם אתה רוצה, אין אפשרות. אנחנו נוטים לנפול דווקא בהכי... מי זה אנחנו? אני. אה, אוקיי. אז... למה זה יכול להיות? מה? אם אין הבדל, אז איך אתה עושה פעולה שנובעת מהבדלה? בחירה זה פעולה שנובעת מהבדלה. ואם אתה לא מבדיל... אתה צריך לעשות איזושהי פעולה? אם אתה לא מבדיל... צריך לעשות איזושהי פעולה. אם הוא לא מבדיל, אז הוא לא מבדיל, אז הוא כבר לא... אז הוא לא קיים בכלל. אבל אם הוא... שנייה, יש מבדיל ולא מבדיל.
יש דבר שנקרא להבדיל, יש דבר שנקרא לא להבדיל. זה דבר בפוחו דרך אדם, יש הבדל, אין הבדל. עכשיו, אם יש הבדל, אז לא אין הבדל, אם אין הבדל, אז לא יש הבדל, זה ברור. עכשיו, אם מישהו לא מבדיל, אז ברור שהוא לא יכול להבדיל, אז איך הוא פתאום כן יכול להבדיל? אם מישהו אומר לך, אני אין לי שום הבדל, אז איך אתה מבדיל? זה כאילו ברור שזה לא אפשרי. כן, זה כאילו אחד. זה דבר בפוחו. אלא אם כן, בן אדם בתודעה, בו זמנית, גם מבדיל, כן וגם מבדיל. לא מבדיל. יפה, אבל אתה התחלת את השאלה, בוא נדבר על בן אדם שהוא לא מבדיל, ושם התחיל השאלה. הרי אתה שואל אותי, תגיד לי, אם בן אדם לא מבדיל, אז איך ככה וככה? אז אמרתי לך, לא, הוא גם כן מבדיל. אבל זה לא ענה לך לשאלה בכלל, כי אתה שאלת מישהו שלא מבדיל. לא, אני אומר, אז אני תהיה שואל, מהצד שהבן אדם כן מבדיל. אבל אתה שאלת על בן אדם שהוא רק לא מבדיל. לא ניסחתי את השאלה, אתה אומר נכון. רגע, ואם בן אדם רק לא מבדיל, מה אז קורה? אם הבן אדם רק לא מבדיל, הוא זומבי, לא יכול לעשות כלום. הוא עושה אקראי. ולמה שאלת את השאלה מלכתחילה? למה שאלת את זה ככה? כי לא הסתכלתי על זה בפרספקטיבה הזו ש... ולמה לא הסתכלת בפרספקטיבה של זה שהוא גם כן מבדיל? לא לקחתי את כל התמונה בחשבון, לקחתי חלק ממנו. למה לא לקחת את כל התמונה בחשבון? למה לקחת דווקא את החלק של הלא מבדיל? ועליו שאלת, למה לא, מה, לא ראית שהוא גם כן מבדיל? לא ראית את זה? אפילו בנית על זה שאלה. איך זה שלא ראית את החלק שהוא גם כן מבדיל? למה לקחת רק את החלק של הלא מבדיל? באיזשהו מקום חיפשתי את החלק שהוא לא מבדיל, ושם רציתי לראות מה יקרה. ולמה רצית לראות מה יקרה? מה קרה? הוא החלק שאני לא מכיר היום. כי בחלק של המבדיל אני כן מכיר. אמרתי, ניקח עכשיו... ולמה אתה רוצה... רגע, אז מה רצית לדעת? אז מה רצית בעצם לדעת? אמרת, אוקיי, על החלק שאני לא מכיר, שאני לא מבדיל, מה יקרה אם? מה יקרה שם? מה יקרה שם? ומה התשובה של מה יקרה שם? לא יקרה שם כלום. אוקיי, עכשיו... אני לא יודע מה יקרה שם. אז זאת אומרת, אז אתה עדיין לא יודע מה יקרה שם, אז לא קיבלת תשובה לשאלה. כפרט, בפרט הזה, כשחילקתי את זה לפרטים, אתה לא מבדיל, אתה כן מבדיל, אז אני מבין שבלא מבדיל, אני לא יודע מה יקרה, אבל... אז עדיין אתה בשאלה. אני לא בשאלה, כי הבנתי שהלא מבדיל הוא לא אפשרי, כלומר, יש את הלא מבדיל ומבדיל ושניהם בו זמנית, ואז אתה כן מבדיל מצד זה שאתה באמת, יש הבדל, ואתה בו זמנית לא מבדיל מצד התפיסה שאין הבדל ואין התנגשות ביניהם. אז למה מלכתחילה, אם זה כל כך הגיוני לך, אז למה מלכתחילה לא חשבת על זה לבד? זה לא הגיוני, זה עכשיו הגיוני. כן, אבל אם זה כל כך הגיוני לך עכשיו, איך זה שלא חשבת על זה לפני 5 דקות? לא. לא, כי לפני 5 דקות היה לך היגיון אחר. שהיגיון אחר אמר, מה היגיון אחר אמר? או לפה, או לפה. נכון. כן. אז מה יקרה אם בסוף זה יהיה או לפה, או לפה? אם זה יקרה או לפה... אתה תיפול בדיוק על הצד של אין הבדל ורק אין הבדל, מה אז? זה אותו בלגן כמו יש אז איך, אז מה, אז מה, איך פתרנו את העניין? אז לא פתרנו כלום. חבר את שניהם. ואם אי אפשר לחבר את שניהם? וואה, זה בעיה. אז מה התשובה לשאלה? אז נשאר עם הבדל, אם אי אפשר לחבר אותם. עם הבדל. אפשר לחיות חיים שלמים בלי הבדל. כלום, בכלל. אי אפשר לחיות חיים שלמים עם הבדל. אם אני יודע שאני יכול לשקר במרכאות ולחיות פה. טוב, תן לי נגיד איך אני רואה את הדברים, אוקיי? הוא בראש שלו חווה הבדל. בסדר? הוא בראש שלו רואה חסרונות בלחוות הבדל. הוא היה שמח להגיע למצב של אין הבדל. אם היה לו אופציה רק אין הבדל, לוקח את האין הבדל, אמר, עזוב, אני רוצה להגיד הכל טוב, עזוב אותי, לא רוצה עכשיו להתחיל, יש הבדל, עזוב, אין הבדל וזהו, לא רוצה כלום. לכן הוא שאל את זה, אלא מה, שהוא קם בבוקר והוא מנסה לאמץ תפיסה. אתה קם בבוקר, השאלה מאוד רלב, אתה קם בבוקר, טוב, מה אני צריך לחשוב? איך אני אחשוב? באיזה גישה לבוא? ואז אומר לעצמך, טוב, מעכשיו אני אגיד, אין, הכל טוב, מעכשיו אני אגיד, זה לא משנה. אבל אז אתה אומר, רגע, אז איך אני אחליט? אם אני אומר, זה לא משנה, איך אני יודע מה לשתות? איך אני יודע מה לאכול? אם זה לא משנה, למה שאני אקום במיטה? תבין, ואת השאלה הזאת, במקום לשאול את השאלה הזאת, אתה עשית לי את זה בשאלה משם, ותגיד לי, מי מישהו ככה וזה וככה, איך הוא יבדיל? אבל זו שאלה מעשית, ברמה המעשית, אתה אומר, אתה קם בבוקר, אתה אומר, אוקיי, אני עכשיו עומד מול החיים, איך אני אגש אליהם? עם גישה שזה טוב, שזה רע, שזה משנה, זה לא משנה מה לעשות. ואתה בראש שלך היית רוצה למצוא דרך לחשוב שאין הבדל, בוא נגיד שאין הבדל, זה רק טוב וזהו. אבל אז אתה אומר, רגע, אבל אם אני אגיד כזה דבר, אז איך אני אפעל? כי זו שאלה מעשית לחשוב, זו לא שאלה תיאורטית על העתיד. זו שאלה ממשית שבבוקר אתה אומר, אני רוצה לאמץ גישה מסוימת, איך אני אחלה לפי הגישה הזאת?
ואז מה אתה רואה? שאתה לא, כאילו, אתה... ואז אתה בשאלה. עכשיו, את השאלה הזאת, במקום לשאול אותה על עצמך, אז אתה שאלת אותה על משהו אחר. אבל תשובה לשאלה שלך, אתה לא קיבלת. עכשיו, איך כאילו זה סיפק אותך? כאילו, כי אני בעצם אמרתי לך, אין אפשרות. אמרתי לך, תקשיב, אם אתה באמת תגיד שאין הבדל, אז אין אפשרות. כאילו, במילים, שנתתי לך תשובה לשאלה שלך, זה כאילו בעצם אמרתי לך על השאלה שלך, המקורית הפנימית, תקשיב, אתה יודע, אין הבדל, אין אפשרות כזאת, אל תבנה על זה שאתה תקום בבוקר, תגיד רק אין הבדל ותמשיך איתה, אל תבנה על זה. ולכן אמרת, טוב, אז אין אפשרות, אז בוא, בסדר, אז נגיד שיש הבדל ואין הבדל ונגוון, וכשנראה נגיד שאין הבדל, כשנראה, נגיד יש הבדל. אבל זה לא סיפק אותך, כי מלכתחילה אתה רצית להגיע למצב של רק אין הבדל. זה כל הרעיון המקורי. במלכתחילה שלך אתה רצית להגיע למצב שרק אין הבדל. אחר, כי אם היית חושב מלכתחילה שיש הבדל ואין הבדל ביחד, זה האופטימלי, אז מראש היית חושב על זה, אבל מראש אתה חשבת על האופציה של להגיד שרק אין הבדל זה עדיף, או רק הכל טוב זה עדיף. לכן אתה באת מהמקום הזה. ולזה לא קיבלת תשובה בסוף. כי כל מה שאני כאילו אמרתי לך, אני תקשיב, אין אפשרות כזאת. כאילו, תפסיק לחשוב, תפסיק לרצות את זה. אבל המקום בתוכך שניסח את השאלה ולכתחילה, אם מישהו אומר שאין הבדל והוא רואה שהכל אחד, המקום, למה ניסחת את זה ככה? כי יש בתוכך מקום שאומר, תקשיב, עדיף לחשוב ככה. אז המקום הזה שאומר, עדיף לחשוב ככה, הוא לא קיבל פתרון. כי אתה קם בבוקר ותבוא לך מחשבה שאומרת, תקשיב, עדיף שתחשוב שרק אין הבדל וזהו, אבל אתה עדיין בשאלה של, אוקיי, אז אם אני אגיד אין הבדל וזהו, אז איך אני אתנהל? השאלה הזאת לא קיבלה תשובה. והם מחברים אותם? לא, לא צריך לחבר. עוד פעם, אתה בלב שלך לא רוצה לחבר אותם, אתה רוצה את האופטימלי. אתה, אין לך אינטרס לחבר אותם, אתה אינטרס לך שיהיה לך אופטימלי. עכשיו, אם הייתי עכשיו, אם היינו שואלים אותך, ואתה יכול לתכנן את הכל, תתכנן מחדש, מה, היית עושה, אוקיי, בוא נתכן שאין הבדל ושהכל טוב, ואף על פי כן בוחרים. מי? יפה, זה האופטימלי במחינתך, נכון? ולזה עדיין עוד לא קיבלת תשובה, איך עושים את זה. אחרי כל הדיבורים, הסיפורים בעניינים, זה בסוף, מה שרצית אופטימלי, אמרו לך אין. כן. נכון? כן. אז אנחנו עדיין בבעיה. הבנת? זה השאלה, השאלה המהותית שלך היא שבלב שלך, אתה אומר, הלוואי שיכולתי להגיד שהכל טוב, אף על פי כן שאני תמיד ארגיש טוב, אף על פי כן אני אהנה מהחיים, וידע מפה לשם, משם לפה, וידע להתנהל, נגיד. זה מה שהיית רוצה. אם אני יותר חייד חופשית, אומר לך, אתה עלי, תתכן את העולם איך שאתה רוצה. זה מה שהיית עושה. אתה לא יודע מה, אני עושה שתמיד יהיה לי טוב, ואף על פי כן ידע לבחור. נכון? ולזה לא קיבלת תשובה. ומה האמת? שאתה גם לא יכול... שכשאני אומר לך, בסוף יהיה הבדל, גם יהיה הבדל לזה, אתה לא יכול להיות בטוח שזה נכון. מה אתה יודע מה יהיה בסוף? אולי בסוף, אם אתה תמשיך בדרך הזאת, בסוף אתה לא תדע כלום ורק זה, ולא תדע כלום ולא תוכל ללכת, לא תוכל לקום מהכיסא. תהפוך לזומבי, אתה לא יודע, אתה לא באמת, עד שלא בדקת את זה, אני יכול לספר לך סיפורים, אתה לא יודע מה נכון. תבין אותי, תבין מה אני אומר? כן. מה אתה מבין? אני מבין שבעצם עד שאני לא אגיע לשם, אני לא ידע באמת איך בוחרים במצב, בתודעה שהכל אחד. גם אם אתה תספר לי, אני גם לא יכול לסמוך על זה. אבל אין לי איזה פחד, אין לי פחד להגיע ולראות בעצמי. אין לך פחד, אתה פשוט בבוקר אתה רואה שאתה לא יכול ליישם את זה, זה יותר גורם מפחד, זה לא שאתה מפחד, אתה רואה פרקטית שאתה לא יכול. אתה קם בבוקר, אתה אומר, אני במה עכשיו, אבל אני אומר, הכל טוב. לא עובד לך, דקה אתה לא יכול להחזיק עם זה. אם הכל טוב, אתה לא זז. אני בא, אני רוצה לשתות קפה, אני אומר, אוקיי, בוא ננסה עכשיו לשתות... למה? לא, אבל אם הכל טוב, אל תשתה בכלל. אם הכל טוב, אז זה גם טוב לא לשתות, אז למה לי לשתות אם הכל טוב? אפשר להישאר בלא לשתות. רגע, הבנת? זה לא בוא נשתה קפה במקום קפה, אז בוא לא נשתה כלום. אם באמת הכל טוב עד הסוף, אז לא נשתה כלום. אם הכל אחד, אז בוא נשתה אוויר. למה אני צריך לשתות מים? נשתה אוויר, או אחד, נכון? שתה אוויר, תמות, אחד, נכון? אין הבדל. כן, משהו, נכון? או תמות, גם למות זה, אין הבדל בין חי למת, זה אחד, נכון? אז תמות, מה הבעיה? לכן, זה משהו שהוא פרקטי לא מסתדר. עכשיו, ברמה הפרקטית, מה הפתרון לצאת מהלופ? הפתרון הוא להיצמד לאמת, בסדר? שזה אומר, לשאול את עצמך, מה האמת? יש הבדל או אין הבדל? יש הבדל או אין הבדל? אתה אומר, אתה רוצה קפה? המוח שאומר, אולי תשתה תה. ויש מוח אחר שאומר, אולי לא תשתה כלום. אתה צריך לבדוק מה האמת? יש הבדל או אין הבדל? זה משנה או לא משנה?
אני טוען שאם אתה תגיד, אין, אני חייב להבין את זה, אל תנסה למכות עמדה. אל תגיד, טוב, בוא נגיד שזה משנה, בוא נגיד, זה לא משנה. בוא נראה לי, אין נראה לי. תגיד, אני חייב לדעת את האמת. יש הבדל או אין הבדל? רוצה לדעת את זה. אם אתה תיכנס לעומק של השאלה, האם יש הבדל, או אין הבדל, בשביל לראות את האמת, לא בשביל להגיע לזה, לא בשביל לחיות יותר טוב, או בשביל שאני אוכל לבחור, בוא נגיד שיש. בשביל לא לסבול, בוא נגיד שאין. עזוב אותי, תגיד מה האמת. אם אתה תלך על האמת, אתה תגיע למצב שלא תדע כלום, ואתה אפילו לא תבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. ומבחינתך להגיד יש הבדל ולהגיד אין הבדל, אתה לא תבדיל בשני המצבים האלה. וכשאתה לא תבדיל בשני המצבים האלה, עכשיו הם כבר יקרו איתך הרבה דברים. עכשיו זה כבר משהו אחר, זה מחוץ להיגיון. אבל בעיקרון, אם אתה תיכנס לעומק, תיקח את הקפה, תיקח את הלגיד, מה האמת? יש הבדל, לא הבדל, חייב לדעת האמת, חייב לדעת, מה האמת? ואז המוח שלך אגיד לך, ברור שיש הבדל, נגיד, כי תה זה יותר בריא. נגיד, רגע, האם יש הבדל בין בריא ללא בריא? ואז המוח אגיד לך, תראה, עדיף קפה, כי קפה יגרום לך להיות ער. תגיד לה, ומי אמר שלי להיות ער זה טוב, כי אם אני ער, אני אעבוד יותר, ומי אמר שלעבוד יותר זה טוב. ואין, אתה חייב לבדוק את זה בסוף, אני חייב לדעת, יש הבדל או אין הבדל? יש הבדל אם טוב לי או לא, או אין הבדל? חייב לדעת את זה. אם אתה תלך עד הסוף, אתה בסוף לא תדע, אתה לא תדע כלום. כלום אתה לא תדע, אתה לא תדע כלום בכלל. מה זה אומר לא תדע כלום? זה לא שאתה לא תדע שפה יש קפה ופה תה. אתה גם לא תדע שאתה לא יודע את זה. אתה תוכל לדעת את זה ולא לדעת שאתה יודע את זה. משהו כזה. תוכל לדעת, הנה קפה, הנה קפה, הנה תה, אבל אתה לא באמת יודע שאתה יודע שהנה קפה, הנה תה. אתה לא באמת יודע. אתה יודע את זה, אבל אתה לא יודע שאתה יודע את זה. משהו כזה, בקיצור זה כבר משהו לא הגיוני. אבל אני אומר, אל תנסה לאחז. אל תנסה להגיד לקום בבוקר ולהגיד, אוקיי, טוב, מה אני צריך לחשוב היום? מה האמת? אני רוצה לדעת מה האמת. ואם יהיה לך רע, זה לא משנה. כאילו, תתחפש, אם נגיד רע לך משהו, ואז אתה אומר, טוב, בוא נגיד שזה לא משנה. למה? אבל, ואם זה משנה? בוא נגיד, פתאום בא לך לעשות משהו, אתה אומר, לא, אבל בא לי לעשות משהו, בוא נגיד שזה משנה. אבל מה האמת? זה משנה או לא משנה? לך אחרי האמת. האם זה משנה? אני רוצה לדעת. לא משנה, רוצה לדעת. לא אכפת לי אם זה עושה לי טוב או רע. רוצה לדעת מה האמת. אם תלך אחרי האמת, תמיד אני אומר, כי יש את הפיתוי שאומר לך, בוא תגיד שזה לא משנה לך יותר טוב. בוא תגיד שזה כן משנה לך יותר טוב. לא, אתה צריך להגיד מה האמת. אם מרביצים לך, מה הכי קל, בוא נגיד שזה לא משנה. אבל מה האמת? שעדיף לבדוק מה האמת. אם זה רע, אני רוצה לדעת שזה רע. לא רוצה לדעת שזה לא משנה. אם זה רע, אני רוצה לדעת וגם לסבול מזה. לא אכפת, אני רוצה לדעת את האמת. אבל שניהם אמת, לא? אם אני רואה איזה... אתה בטוח, הכל נכון, השאלה אם אתה בטוח בזה, אתה בטוח ששניהם אמת. 100% שניהם אמת, לא יכול להיות שרק אחד מהם אמת. כן. בטוח? אולי רק אחד מהם אמת. לא, שניהם אמת. איך אתה יודע? אולי רק אחד מהם אמת. אם קורה משהו, הוא קרה, סיבת עצמו. מי אמר שהוא סיבת עצמו? קרה. קרה, זה לא אמר שהוא סיבת עצמו. אז הוא לא... אוקיי, אז הוא קרה. אני יכול להסתכל עליו, אני יכול לבנות לעצמי את ההזיה הזאת. אבל מה האמת? אבל מה האמת? אבל מה האמת בסוף? זה גם וגם, וזה לא זה ולא זה גם. אולי לא, אולי זה רק. לא, אבל מה האמת בסוף? מה האמת? או שזה לא זה ולא זה, או שזה גם וגם, או שזה אולי רק אחד מהם. אני לא יודע, שאלה מה האמת בסוף. זה גם וגם, תלוי מאיפה אני מסתכל. זה מה שאתה חושב עכשיו. אולי זה לא גם וגם, אולי שזה נקודת מבט אובייקטיבית שבה זה לא גם וגם. מה האמת? זהו. אין חושב שלא, צריך לברר את זה עד הסוף וזהו, אין חושב שלא, צריך מה האמת, להיות בטוח וזהו, שאין אפשרות להגיד לא, אולי בלבלתי, אולי לא חשבתי נכון, אולי פספסתי משהו, אולי מחר אני אגלה אחרת, אולי מחרתיים אני אחשוב אחרת, אין דבר כזה, צריך להיות בטוח סופית. להיות בטוח לפי כאילו שכל.